סיבה פשוטה. רגע, כן, כרגע. למה? כי בניגוד נגיד לדוגמה למצרים, לדוגמה למה? כי במצרים, כשאתה לא... בראש הפירמיד עומד הנשיא. אז אתה תוקף את ראש הפירמיד, אתה אומר, אני לא רוצה את ראש הפירמידה. בעצם אין לך שום קשר רגשי אליו, מבחינתך לקחת אקדח לראות בו. לעומת זאת, באיראן הוא אומר, אני לא רוצה את הנשיא, אבל עדיין אני חש כבוד כלפי מה שמעליו. וגם אם לא מעליו, אז אני חש כבוד דתי כלפי מה שמעליו, חכמי הדת. אבל הם נותנים את הכוח להוא שדופק אותך. זאת אומרת, כל זמן שאתה מכבד את הראשון, אז אתה לא יכול להילחם בו חזיתית. אבל במצרים, לעומת זאת, אין לך את ה... אין לך רספקט, כי מבחינתך אתה תוקף את הראשון בשרשרת. זאת אומרת, לו יצויר שאותם כוחות באיראן היו מפנים את ההפגנה שלהם כלפי השורש, כלפי הראשון בשרשרת, אז הם מפילים את הכל, או היו מגדילים את הסיכוי, אבל אומרים, לא, אנחנו רוצים להפיל את הנשיא, אבל נשאר עם אותה מעטפת. אז מה עשינו פה? כי אתה כאילו מסכים. מה זאת אומרת? כי אם בתוכך אתה אומר, אני רוצה להילחם עם המחשבות השליליות, דוגמה, בן אדם אומר, אני נגד מחשבות שליליות. מה זה דומה? לבן אדם שמנסה להפיל את אחמדינג'אד. למה? כי הוא בעצם אומר, אני רוצה את המחשבות החיוביות. גם החיוביות זה חיסרון. אם אתה צריך לתקוף את כל המערכת, את כל הסיסטמה. הבנו? כי אתה, ברגע שאתה אומר, אני נגד, אתה אומר, אני אין לי בעל להיות בדיכאון קצת, אבל לא רוצה דיכאונות גדולים. כאילו אומרת, אני מוכן לקבל את המנגנון, רק אל תציק לי יותר מדי. ובסדר, אז הוא ממשיך להכיר בה, אז הוא תמיד נותר הנשיא אחר. אבל אם אתה אומר, לא, אני לא מוכן, לא מכיר בשום דבר, כופר בהכל. לא מוכן לקבל שום דבר, הולך לשורש הראשון, אז יש לך סיכוי שאולי... עכשיו רגע, עכשיו שנייה, עכשיו. השורש זה קודם כל להבין מאיפה נובעות הבעיות, ולהבין שהבעיות נובעות מכך שאתה קיים ויש לך בעיה צמצום. עכשיו. כשבן אדם פותח את הטלוויזיה ורואה מה קרה באיראן וכו' וכו', זה גם מכניס אותו לייאוש. הוא אומר, אולי גם אני לא אצליח. נכון, וזה מייאש. ולמה זה מייאש? בעיקרון, כי מה שקורה שם זה אחד נגד השני. כאילו, מה שקורה, נגיד באיראן או במצרים או בכל מקום אחר, זה נפרדות. זה אחדות של נפרדות. מה זאת אומרת אחדות של נפרדות? מצד אחד, אם מפילים את השלטון, זה כאילו תהליך טוב, אבל מצד שני, הנשיא נדפק. זה לא שבסוף כולם יצאו מרוצים. כאילו, אתה אומנם הצלחת להשיג מה שרצית, אבל לא כולם מרוצים. ובשביל לא כולם מרוצים, לא יודע כמה שווה לי לכם. ברמה של, נגיד, מה יותר טוב לסך כל האנשים במצרים? שניהם דפוקים מצד כלשהו, כי פה הנשיא נדפק, פה הם נדפקו. עכשיו, בן אדם עצמו, שמגדיר לעצמו מלחמה, הוא אומר, אני רוצה להילחם באגו שלי, לדוגמה, אז את מי הוא מנסה לדפוק? את האגו. ומה פתאום שהאגו ייתן לך לדפוק אותו, הוא יירה בך, יחסר אותך, ירביץ לך, יחסך אותך, אוקיי? מה פתאום? ולכן יש בזה חיסרון, לכן אתה גם מפחד, ולכן יש את המלחמה. עכשיו אני מגלה לך שיש דרך עוקפת. יש דרך שכל המאבקים בתוכך זה בגלל שאתה מחפש אחדות של שקר. מה זאת אומרת אחדות של שקר? שהבן אדם אומר, אני רוצה להיות בלי אגו. אני רוצה רק להכיל אנשים, אני רוצה רק לאהוב אנשים, אז הוא לא מצליח, אני רוצה רק רצון לתת, אני רוצה רק חיובי. אז הוא לא מצליח, כי הוא נלחם באגו שלו. עכשיו, אני מציע אלטרנטיבה, אני אומר, אתה יכול לעשות שלום בין הכוחות, אתה לא צריך לחסל את האגו, אתה לא צריך בכלל להילחם. תתבונן, תבין את המנגנון, ואז כולם הסכימו. ואז אם אתה מבין את זה, אז יש לך תקווה אמיתית. כי קודם כל, כי עוד לא ניסית את זה אף פעם. ודבר שני, כי אתה לא נלחם נגד אף אחד, אתה לא נלחם נגד האגו, ואתה לא נלחם נגד השנאה, ואתה לא נלחם נגד הכעס, אתה לא נלחם נגדם, אתה רק רוצה להבין אותם, תכעס, רק תבין למה אתה כועס. אתה לא רוצה להבין, אל תבין, רק תתבונן בזה, אל... אה? מסכים. בסדר, בסדר. אני רק אומר, לכן פה, זה תהליך שהוא יותר טוב מאשר המלחמה בעולם המוסלמי, כי שם בסוף אחד מפסיד. אבל אם כל העולם בתוכך, אז אתה לא רוצה שבסוף אחד יפסיד. אז מה עשינו? אז בסוף אני נצח, אבל הכוח הנשיא שבי יפסיד. מה עשינו בסיפור? אז אני אומר לך, להיות אלוהים, מה הכוונה להיות אלוהים? הכוונה להיות בדבר מפורו בו זמנית, שכולם יכולים להרוויח. למרות שאתה אומר, איך יכול להיות שגם האגו שלי יהיה מרוצה וגם אני יהיה מרוצה? איך יכול להיות? אבל זה היפוכו. כי אם הוא רודה בי, ואני לא רוצה שהוא ירדה בי, איך יכול להיות שאני מרוצים? תשובה, הוא יום יכול להמשיך לרדות בך, ואף על פי כן יהיה לך טוב מזה. החיסרון ימשיך להיות קיים, אבל יהיה לך טוב ממנו. איך על ידי שתבין אותו?
על ידי עברת החיסרון? אם תבין, תבין את המנגנון, למה הוא רוצה, מה האינטרס שלו, מה מפעיל אותו, למה פה, למה זה, אז יהיה ביניכם שלום. זה לא תהליך פסיכולוגי? אתה רוצה שנגיע למשהו שהוא מעל הפסיכולוגיה ומשתמש במין סוג של פסיכולוגיה? למה את החלטת שזה מעל הפסיכולוגיה? לא. כאילו התכלית, המקיף, האחדות, היא בעצם, אני מניחה, שזה משהו שהוא מעל הפסיכולוגיה. אבל השיטה שלך היא בעצם פסיכולוגית. אני לא מגדיר הגדרות, ראית זה פשוט? יפה, מה המשמעות? היא אומרת בוא נגדיר, בוא נתקוף, בוא נגדיר הגדרה ונתקוף אותה, אני אומר לכם לא מגדיר, אני בשלום איתך לא רוצה להגדיר. אבל אם יש משהו שרודה לי, אני לא צריך להילחם בו? לא. תשובה, תשובה, תשובה. תשובה. מספיק שמה, שאני אבין אותו ושהוא ילטף לי את הראש וימשיך לרדות לי? תשובה, תקשיב, כשמשהו רודה בך, הוא לא הבעיה. הבעיה שאתה לא רוצה זה שהוא רודה בך. אנחנו מסכימים על זה? כן. יפה, לכן אני אומר, תבין למה אתה לא רוצה שהוא רודה בך, ואז לא יהיה מפריע לך שהוא רודה בך. ואת איזה פתרון פשוט? למה? ולמה? כשמשהו רודה בך, אז קודם כל ברמה עובדתית, הבעיה היא שאתה לא רוצה את זה שהוא רודה בך. זאת הבעיה. הוא משקר אותי, עובד עליי בעיניים. בסדר, אבל הבעיה היא לא בו, הבעיה היא שאתה לא רוצה שהוא ירדה בך. ולמה הבעיה היא בך ולא בו? כי גם אם הוא לא היה רודה בך, אם לא היית רוצה את זה, גם עליך בעיה. בסוף, בסוף, בסוף זה תלוי מה אתה רוצה. אתה רוצה את זה או לא רוצה את זה. נכון? זאת אומרת, אתה תמיד מפה את זה פנימה, לא החוצה, פנימה. כי המחייב הוא הרצון. המחייב, מי שבסוף מחליט אם יהיה לך טוב או לא, זה אם רצית את זה. אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה להגיד, אבל בסוף מי שמחליט זה אם רצית את זה או לא. אז אני אומר, תנסה להבין למה אני לא רוצה את זה שהוא רודה בי, תתבונן פנימה, ואז תחוש שלמות גם את זה שהוא רודה בך. עכשיו מה העניין? העניין הוא פשוט. למה אני להגיד לך, לכאורה, היה מישהו אחר שאומר לך, אם מישהו רודה בך, תחסל אותו, נכון? אבל למה זה פתרון לא טוב? כי מי שרודה בך זה אתה. כמו אני אגיד לך, אתה יודע, בשינה, בטעות, יד ימין נותנת לך מכות. תרדה בה, אם רודה בך, תחסל אותה, אבל זה אתה, אתה לא רוצה לחסל את עצמך. אז איך אני חי עם הרודן בשלום? גם הרודן שמתעלל בך, גם הוא בתוכך, הוא חלק ממך. נכון. לכן לחסל אותו זה לא אופציה, כי אז אתה תהיה פצוע מצד השני. לכן אני אומר, תנסה להבין אותו, דבר איתו, שאל אותו, למה אתה רודה בי? מה האינטרס שלך? למה אתה עושה את זה? נגיד לדוגמה, נגיד יש מחשבה שרודה בך. מי רודה בך? מחשבה שרודה בך, אתה חייב, אתה חייב, אתה חייב להשיג כסף, חייב להשיג כסף, רודה בך. אז אתה צריך לשאול אותו, למה המחשבה הזאת קיימת? למה אתה רודה בי? כאילו תבוא למחשבה הזאת, למה את חושבת את זה שאני חייב כסף? למה? מה ככה? למה אתה רודה בי? זהו. אם תבין, עכשיו גם הוא לא מבין למה הוא רודה בך, אבל דבר איתו. אתה בטוח שאתה מבין, אתה לא מבין, יש לך סיבה, אין לך סיבה, אז למה ככה? תנסה להגיע להבנה עם הרודן שבתוכך. אם תבין אותו, אז עכשיו הבנתי אותך, זה הכל בסדר. זה היה משחק של כאילו? מה? אסוף. נניח, הבנת את הרודן. אסוף? אני לא אתן לך תשובה עליו. למה? כי אתה רוצה שאני אגדיר לך אותו, נכון? לכן לא הייתה לך תשובה עליו. ראית זה יופי? את בסוף רוצה לשאול בסוף, תגדיר לי, נכון? לכן אני לא אגדיר לך, אה? אני חושבת. היא שאלה בסוף מה? כן. מה תגדיר לי ובסוף מה איזה הגדרה תהיה? ובסוף אני לא הייתה לך תשובה, כי אני לא רוצה להגדיר לך לסוף. נכון, אוקיי. כי בסוף זה גם ההפך שלה. כן, אוקיי. הבנו את הנושא הזה, עכשיו נעשה הפסקה.